שלום, וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אנחנו נמצאים בחלק ב'. חלק ב' של המבזק היום, חלק א' עסק בפרשת הצוללות, לכו להשלים מי שטרם צפה, חלק ב' זאת פנייה בהולה ודחופה וישירה לנשיא המדינה. אז עד שכולם ייאספו בחצי דקה הקרובה, אני רק אזכיר את הרקע של הדברים. אנחנו נמצאים בימים קריטיים לדמוקרטיה הישראלית. בימים האלה אנחנו נמצאים כפסע בפני, בפני מערכת בחירות שלישית שאף אחד לא רוצה אותה, שאף אחד לא צריך אותה, שתמשוך את ישראל לתוך כאוס הרבה יותר עמוק ממה שהיא נמצאת בו עכשיו, עם סכנות גם לכלכלה שלנו וגם לביטחון שלנו. אנחנו נמצאים בימים שממש נותרו לנו ימים בודדים לבלום את רעיון הבלהות הזה של בחירות שלישיות ולהצליח לצאת מהפלונטר הפוליטי. ומכיוון שאנחנו נמצאים בשעה כזאת, זה הרגע לפנייה ישירה לנשיא המדינה וכל מי שישתף את הסרטון הזה וישים לו לייק, זה אומר שהוא עומד מאחורי הדברים האלה והוא מזדהה איתם והוא בעצמו, אני מקווה לשמש לכם כפה. אז ב... מלוא הכבוד וההערכה, כבוד נשיא המדינה היקר, רובי ריבלין, אנחנו מבקשים, ואני מדברת באנחנו כי אני יודעת שיש עוד הרבה מאוד אנשים שעומדים איתי, אנחנו מבקשים שבשבת זו, ביומיים הקרובים, תבחן לעומק את תפקידך ואת הציפיות של אזרחי ישראל ממך. אדוני הנשיא, נתון לך שיקול דעת נרחב, על פי חוק, להחליט על מי אתה מטיל את מלאכת הרכבת הממשלה. ובשאלה האם נאשם בפלילים יכול לקבל עליו את מלאכת הרכבת הממשלה, בשאלה הזאת כל המערכת הפוליטית כרגע סביב השאלה הזאת היא סובבת. ואם אתה, אדוני הנשיא, כמי שאמור לשמש כמגדלור של נורמות ושל ערכים, כמי שאמור לשמש דוגמה ומופת לתקינות ולמוסריות של אומה שלמה, אם אתה תלך ותשאל אנשים ברחוב, את הציבור הישראלי שאתה נשיאו האהוב, אם אתה תלך ותשאל אחד-אחד, האם זה הגיוני שניתן את הרכבת הממשלה לנאשם בפלילים בעבירות שיש עימן קלון, האם זה הגיוני? אתה תקבל תשובה שלילית מרוב אזרחי ישראל. וזה לא משנה מי אותו נאשם פלילי בפלילים, אנחנו לא נכנסים לשאלה הזאת, זאת שאלה עקרונית. רוב הציבור בישראל הוא ציבור ישר. רוב הציבור בישראל הוא ציבור נקי משחיתות, שלא מעורב בקומבינות ושרוצה להיות מסוגל להסתכל לילדים שלו בעיניים ולהגיד אסור לגנוב ואסור לרמות ואסור לשחד ואסור, ואסור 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 לעשות כאלה פעולות. רוב הציבור יודע באינסטינקט הפנימי שבהנהגה צריכים להיות דמויות מופת, דמויות ללא רבב. זאת אחריות שלך, כבוד נשיא המדינה, להביע כעת, כעת, עוד עד יום ראשון, כדי שהמערכת הפוליטית עוד תצליח להתארגן בהתאם, להביע כעת עמדה מוסרית, עמדה ערכית, עמדה ציבורית, שתענה על משאלות הלב של רוב הציבור, שכמה למדינה מתוקנת ונקייה. והרי ברור לך, אדוני נשיא המדינה, שאין אף דמוקרטיה מתוקנת בעולם שהייתה ציבורית מאפשרת לפוליטיקאי שהוא נאשם בפלילים לקבל עליו את מלאכת הרכבת ממשלה. זה הרי בלתי נתפס, זה לא פוגש שום מוסר, שום ערך, שום... לוחות הברית, שום התורה, שום ה-DNA של העם הזה, שהוא עם ישר והוא עם מצפוני, אז איך נוכל לעשות את זה אנחנו לעצמנו? ואתה, אדוני הנשיא, אינך זקוק לאף חוות דעת משפטית ממנדלבליט או מהיועץ המשפטי של בית הנשיא. לא. מדובר בעמדה ערכית, ולפי החוק, לך יש שיקול דעת נרחב להחליט על מי אתה מטיל את מלאכת הרכבת הממשלה. אתה לא צריך יועצים משפטיים, אתה לא צריך עבודת משפטיות. די לך במצפונך שלך. ואנחנו מכירים את מצפונך שלך, והוא ישר. ואנחנו יודעים שאתה יודע מהי התשובה הערכית הנכונה. אז די לשתוק. זה הרגע לדבר. אם לא תדבר עכשיו, אז מתי? אין דבר יותר קריטי מזה ויותר מזה. הסיכוי היחיד של ישראל לעצור את המהלך של הדהרה לבחירות שלישיות עובר בהבעת עמדה ערכית ומוסרית שלך, אדוני הנשיא. אתה הבן אדם היחיד, היחיד, שיכול לעצור את הבחירות השלישיות. לא לבוא בטענות לפוליטיקאים שהם לא מוכנים לשבת עם מישהו תחת כתב אישום, או ממפלגה אחרת שלא מוכנים לתנאים אחרים. זה לא הסיפור. הסיפור הוא קודם כל הבעת עמדה ערכית. ומרגע שאתה תביע את העמדה הערכית והברורה שאזרחי ישראל נושאים עיניים אליך ומחכים למוצא פיך, ברגע שאתה תביע את העמדה הזאת, באותה שנייה המערכת הפוליטית משתנה. בן רגע, ותוך יומיים, אפשר לארגן כאן ממשלה שתציל אותנו ממערכת בחירות שלישית. זה בידיים שלך, אדוני נשיא המדינה. אין שום מגבלות שעוצרות אותך. כלום. זה רק אתה עם עצמך אל מול פני אומה שמסתכלת עליך ומחכה. למילים שלך. אתה המגדלור הערכי, אליך נושאים ילדים בגנים ובבתי הספר וחיילים והוריהם עיניים. היה לנו לנשיא מנהיג שמוביל את העמוד הערכי שאנחנו כל כך זקוקים לו בשעה הקשה והמשברית הזאת. ואני לא עומדת כאן לבד, אני יודעת שיש מאחוריי ולצידי ולפניי וכולנו ציבור גדול והם ישתפו והם יעשו לייקים ואתה תראה אותם אדוני הנשיא. ואני אגיד לך יותר מזה, לפני יומיים אני הייתי בכנס של אנשי עסקים, התכנסו בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, חלקם אנשי עסקים עם עסקים גדולים שמניעים את הכלכלה של ישראל. משפיעים על הכלכלה של ישראל וכלכלת ישראל אפילו ממש, הם נדבכים בכלכלה של ישראל, והם קמים ואומרים שהם לא מאמינים למה שקורה והם לא יכולים לשאת את המחשבה שנאשם בפלילים עומד ברשות המדינה, ולא חשוב מי הוא, ולא חשוב מאיזה מפלגה הוא, זה פשוט לא משנה, זהו עיקרון. ויש את ההייטקיסטים שיצאו עם היוזמה הזאת ומבקשים הבהרות, ויש עוד קהילות והן הולכות ומתרבות של אנשים שנושאים אליך עיניים. זו המשימה שלך בעת הזאת, אדוני הנשיא. אנחנו מבינים את כובדה של המשימה, אנחנו מבינים את משקלה על כתפיך, ואנחנו אומרים לך, אנחנו איתך, אנחנו מחזקים אותך לעשות את הדבר הנכון. בידיך להציל את ישראל משעת משבר חוקתי ופוליטי וכלכלי בדרך וביטחוני בדרך. קשה. זה בידיך, אנחנו איתך. עשה את הדבר הנכון. תודה. שבת שלום לכולם.